בוקר טוב, חבר'ה. מתחילים? מה, אתם לא קמים? טוב, חבל. כי היום אנחנו בדיוק מצלמים סרטון על מתכונים מפנקים של קפה חם. מתאים בדיוק לימים סוערים כמו היום. אז יופי שמתחשק לכם להתפנק. נתחיל במתכון קלאסי וטעים, שאת המרכיבים בשבילו יש לכל אחד בבית. קפה, וניל, חלב ושוקולד. מכניסים למכונה את תערובת הווניל, תערובת של 230 מיליליטר, ומוזגים לספל מתכונים של נספרסו. מוסיפים לספל קובייה או שתיים של שוקולד נספרסו ומערבבים. במכשיר האירוצ'ינו מקציפים 120 מיליליטר חלב ומוסיפים למשקה. לסיום, מפזרים מעל אבקת קקאו משובח. רגע, עכשיו אני אכין לכם מתכון קפה מפנק ומפתיע יותר. איך נשמע לכם דאבל פינאט באטר? לספל מג מוסיפים כפית חמאת בוטנים טבעית. מכניסים למכונה את תערובת הדאבל אספרסו סקור, תערובת של 80 מיליליטר, ומוזגים לספל. יש לערבב תוך כדי מזיגת הקפה. מקציפים 110 מיליליטר חלב במכשיר האירוצ'ינו, ומוזגים לספל הקפה. לקינוח מוסיפים קצפת וגליליות ופל שוקולד. וזהו, רק נשאר לחבק את הספל ולהתפנק.